אבל בכל מקרה זה... במקום שתזרקו אותם על מפלגות שרק... סתם, קלם פאדי, שלא סתם מדברות ולא נותנות שום דבר. אני מביא את הדבר. שזה הסבר, אבל זה גם פגע באוכלוסייה בתוך המדינה. אז הנה הזדמנות. ולמשל, למשל, כך לדוגמה, איווט ליברמן, ראש ישראל ביתנו, מבטיח לבטל את החוק הזה, וגם יאיר לפיד דיבר שהוא מוכן לשנות את החוק. ליברמן, חסיד של האוכלוסייה הערבית. שהוא אמר עליך דברים קשים בסוף. ליברמן הוא באמת, ליברמן, הדמוקרט הגדול. אז אני אומר לך, אני... ויאיר לפיד גם מבטיח לשנות אותו. כן, טוב, אז אם מישהו חושב שיאיר לפיד ייתן משהו למדינה הזאת, יקפיץ את הכלכלה, ידאג לאוכלוסייה הערבית, ידאג להביא שם את ההשקעות, יביא עוד 4 הסכמי שלום שמחכים לנו אגב. עוד 4 הסכמי שלום. בנוסף ל4 שהבאנו. אין קלם פאדי. יש קלם פאדי במפלגות של המשותפת ושל מנצור אבאס, ויש קלם פאדי אצל ליברמן ואצל לפיד. אבל יש קבלות של ברזל במה שאני מביא. כן. ואני מביא, אני הולך להביא עוד דברים. אני הולך להביא, למשל, אנחנו הולכים, עכשיו תראה, כמו שביטלו את מה שאני אומר, אני הולך להביא, והבאתי את הסכמי השלום, עכשיו אני הולך להביא דרכון ירוק, לאפשר חזרה, קודם כל למסגדים, להתפלל במסגדים, וזה קורה, וגם דרכון ירוק לחזרה, עכשיו רמדאן, היכולת להגיע למכה. כן. ובעזרת השם, יום אחד, אני לא אומר לך, לא נוקב בתאריך, תזכור טוב. שיש סיכוי. לא, אני אומר דבר אחר, אני אומר שאני מציב ליעד, ואני לא אומר לך שזה מחר או מחרתיים, אבל אני מציב אותו כיעד, כמו הסכמי השלום. אני רוצה שאזרחי ישראל המוסלמים יוכלו לטוס בטיסות ישירות מתל אביב למכה. ותאמין לי, כשאני מתמקד במשהו, אז ייקח קצת זמן, אני לא אומר שזה מיידי, אבל אני שם את זה כיעד, ותזכרו את זה. אינשאללה. אני חושב שיהיה דבר... אינשאללה, מדהים. צורה ענקית.